באתי לקניות לפני החג ויש פה עומס היום ונורא. אני פה מ7:30 בבוקר, נתינה בתור, ורק ב8 נכנסנו בגלל הסגר, וגם פחדתי שלא אשאר עוד דברים, לכן הגעתי. קצת עצוב בלי כל המשפחה המורחבת, אבל למען הבריאות שלנו אנחנו מוכנים לספוג את זה. שיהיה חג שמח ובריאות לכל עם ישראל. אני כבר מ6:30 כבר הולך ועושה סיבובים לחזור לפה. זה לא שפוי מה שקורה פה, כאילו, עם כל המצב הזה. כאילו, אנחנו הצעירים יכולים לחכות, אבל מה, במבוגרים, נכים, לפי דעתי צריך לתת להם את היתרון לפני הצעירים שיכנסו ויעשו את הקניות שלהם. במצפה אין חוסר של דברים, פשוט מאוד גם קיבלנו תווי קנייה שאתה אמור לעשות אותם במצב כזה, לרדת לבאר שבע, שעתיים נסיעה בשביל לעשות קניות, כי זה לא מקנה לך לקנות איתם שם בתוך מצפה רמון. אין מה לעשות, שאתה צריך את הדברים החיוניים שלך והבסיסיים שלך על מנת להתקיים, במיוחד בסגר, אז אין מה לעשות. אני רוצה כאילו לאחל חג שמח לכל עם ישראל, שנעבור את השלב הזה, הקשה הזה, ובעזרת השם שנצא מעבדות לחירות, כמו שאומרים. מומי, בוקר טוב. בוקר אור. בוא תתאר לנו קודם כל מה חסר בבית, למה באת? תשמע, חסרים הרבה דברים, בסך הכל זה אחרי שבת, ובצד שני אתה כל יום משנים את ההסדרים במדינה הזאת ומלחיצים יותר את הציבור ועושים בדיוק נזק הפוך. אנשים פשוט לא יודעים איך לנהל את זה ועושים את הנזק הכי חמור, כי בסופו של דבר האזרחים מצטופפים באותו מקום, הנזק יעשה פה. ורוב ההרוגים שלנו, הנפטרים, זיכרונם לברכה, הם בדיוק האנשים שלקחו אותם ושמו אותם בקבוצות. בבתי אבות, 50%. בבתי חולים, עוד 20%. המטפלים בעצמם, שלא נבדקו עד היום, אלו שמדביקים, זה כל השאר. אז על מה אתם מדברים? כלומר, בשורה התחתונה אתה אומר כרגע, דווקא הסיטואציה הזאת היא המסוכנת. בהחלט, בהחלט. זה בדיוק כמו שאתמול ראית את ההסגר בין ירושלים לתל אביב. כולנו נצטרך להידבק. כמו שהשפעת לא נעלמה בעולם, סרטן לא נעלמה בעולם, ועץ לא נעלמה בעולם, בשביל 50-60 הרוגים, שכולם לצערי מעל גיל 90-80, זה לא הגיוני מה שהם עושים פה.